אני בר חכמון, הבעלים של שיישטופ, שנוסד ב-1998. אבא שלי אמנון הוא מייסד החברה, ולתוך העולם הזה גדלתי. בגיל צעיר ביליתי את רוב שעות היום שלי לצד אבא שלי, שם רכשתי את הידע והניסיון בתחום. לקוסנטינו אכפת מהעסק שלי, וזה מתבטא בכל המעורבות שלהם, בהדרכת הבטיחות שהם נותנים לעובדים, לעובדי הייצור, למתקינים, מנהלת האזור מאוד דואגת ועוזרת לקדם אותנו ואת העסק. היתרון של קוסנטינו לעומת חברות אחרות, שהיא כל הזמן מתחדשת בגוונים שלהם, ברעיונות שיווקיים, ברמה בינלאומית, במשטחי הדקטון, סייליסטון, סנסה, מהטובים בענף. מהרגע שחברת קוסנטינו הכניסו את הרשת האחורית למשטחי עובי 12 מילימטר ושינו את הפורמולה, זה נותן לנו יתרון בחיתוך, בהתקנה, בקריאות השירות פחתו, נותן לנו אפשרות להתקדם, להסתכל על העתיד ולא להתעסק בעבר. בזכות טכנולוגיית ההייבריק, רמת הסיליקה במשטחי סייליסטון ירדה משמעותית וזה הפחית את הסיכוי לחלות במחלות סיליקוזיס ומחלות ריאה. הקשר שלי עם קוסנטינו הוא מאוד מאוד משפחתי, וכבר מעבר לעסקים, אנחנו הפכנו להיות ממש משפחה. עברתי הרבה עם קוסנטינו. אנחנו כבר כמעט 8 שנים עובדים ביחד. טסתי איתם לספרד, ראיתי את כל העוצמה הגדולה של קוסנטינו, את המפעל, איך מייצרים את החומר, איך הוא עובר את כל התהליך מההתחלה ועד הסוף שיוצא הלוח. למדתי מזה המון, ואני שמח מאוד שהכרתי את קוסנטינו. הסיפוק הכי גדול שלי בעבודה הוא כשאני שולח מתקינים לבית של לקוח עם עבודה מאוד מאוד גדולה, ובסוף העבודה אני מקבל טלפון מהלקוח שהוא מרוצה מהעובדים שלי, מאיכות העבודה, מההתקנה, מהתוצאה הסופית, אני מקבל תמונות מהשטח, אחר כך אנחנו הולכים, עושים צילומים בבית של הלקוח, מעלים את הכל לרשת. זה הדבר שאני בשבילו קם בבוקר. אני בעצמי דור ההמשך של אבא שלי. אני בגיל צעיר, צמוד לאבא שלי, יודע כל הזמן מה זה, רק שיש, שיש ושיש. אני התחלתי מלנקות את הבוץ במפעל, ואז רק אחר כך התקדמתי להיות מה שהפכתי להיות. אבא שלי 30 שנה בעסק, העסק הזה כבר קיים 30 שנה, ואני גאה ומקווה שיהיה לי מי שימשיך גם אותי בעתיד בעזרת השם. אני רוקמאסטר.